כל מעשה טוב שאדם עושה בעולם הזה, כל מצווה שאדם עושה, אדם לומד חומש, גמרא, לומד הלכות, אדם מתפלל, שחרית, מנחה, מניח תפילין, ציצית, בעולם שלנו אנחנו לא מרגישים את הרווח הגדול מזה. באמת, ברוך השם, אנחנו משתדלים, כל אחד במקומו ולפי יכולתו משתדלים, אבל אנחנו לא מרגישים שאנחנו עושים משהו מאוד מאוד גדול. אומר הנועם אלימלך, בעולם הזה זה עולם של הסתרה, זה שורש המילה עולם, העלמה. בעולם הזה יש העלמה מאוד גדולה. לכן אנחנו לא יודעים מה אנחנו באמת פועלים בשעה שאנחנו מקיימים מצווה אחת. מה שאדם פועל בשעה שהוא מקיים מצווה, יש לנו הסתרה. אנחנו נקראים שאנחנו מתחת לרקיע, מים תחתונים. זה עולם של העלמה. אבל אם היינו יכולים לראות, אם היינו מראים לכל אחד מאיתנו, שנייה אחת, מה אנחנו פועלים במצווה, כל החיים היינו רוקדים ורצים רק לקיים מצוות ולימוד תורה ולעשות רצון הקדוש ברוך הוא. כל הניסיון של העולם זה הנקודה של העלמה. לכן עולם, שזה לשון העלמה, זה בעצם גורם לבחירה. יש פירוש של אור החיים הקדוש בחומש במדבר, פרשת קורח. ושם אומר אור החיים הקדוש על הפסוק שמשה רבנו מתפלל לקדוש ברוך הוא, ואומר לו, אל אלוקי הרוחות לכל בשר, האיש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף. משה רבנו פנה לקדוש ברוך הוא. אור החיים הקדוש שואל שאלה, אומר, מדוע משה רבנו פונה לקדוש ברוך הוא בלשון כזאת, אריכות לשון לכאורה, אל אלוקי הרוחות לכל בשר, למה הוא לא אומר לו הקדוש ברוך הוא, אלוקים, למה הוא לא פונה לו בפשטות, בצורה ישירה, ואומר לקדוש ברוך הוא, למה תקצף על כל העדה? אומר אור החיים הקדוש, יסוד מאוד מאוד גדול. אומר, מדוע משה רבנו פנה בלשון הארוכה הזאת, אל אלוקי הרוחות לכל בשר? אומר אור החיים הקדוש, וידע משה רבנו את דרגות החפץ שיש לבורא. הכוונה שלקדוש ברוך הוא יש דרגות ברצון, באהבה ובשמחה שלו. ואור החיים הקדוש מתחיל למנות את זה מלמטה למעלה. אומר, הדבר שמאוד משמח את הקדוש ברוך הוא, השיר והשבח העולה מפי המלאכים. המלאכים, יש שירת המלאכים, יש שירות ותשבחות שהמלאכים משבחים את הקדוש ברוך הוא, וזה עושה שמחה אצל הקדוש ברוך הוא. אומר אור החיים הקדוש, למעלה מזה השיר והשבח העולה מנשמות הצדיקים בגן עדן. פירוש הדבר שיותר עליון וחשוב אצל הקדוש ברוך הוא, זה אותם צדיקים שזכו להיכנס לגן עדן, ויש בגן עדן תפילות ולומדים תורה ומשבחים את הקדוש ברוך הוא, זה עליון אצל הבורא למעלה משירות התשבחות של המלאכים. מדוע? מכיוון שהצדיקים ונשמות ישראל עברו את העולם הזה, לכן הקדוש ברוך הוא שמח בשירות התשבחות שלהם יותר משירת המלאכים. אבל, אומר אור החיים הקדוש, ויש דבר עליון מזה. ומהו הדבר יותר גבוה אפילו מהשיר והשבח של הצדיקים בגן עדן? הוא אומר, תפילה של אדם יהודי בעולם הזה. זה יותר, הלשון של אור החיים הקדוש, אומר בלשון הזאת, הוא אומר, ומחמת שבעולם הזה, הגוף והבשר מונע מהאדם להכיר את הקדוש ברוך הוא, הוא מונע מהאדם לאהוב את הקדוש ברוך הוא, ואנחנו מתעצמים לאהוב אותו ולהתפלל אליו ולשבח אותו למרות כל המניעות האלה, על כן, ככה לשון של אור החיים הקדוש, על כן זה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. היסוד הזה שאור החיים הקדוש אומר, זה יסוד נורא מאוד. יהודי בשעה, רבע שעה לפני השקיעה, כל היום היה תרוד, פרנסה, התמודד עם זה, בית, כל אחד, כל המירוץ של החיים של כל אחד ואחד מאיתנו. רבע שעה לפני השקיעה, פתאום אדם רואה, רגע, עוד מעט השקיעה. הוא מחפש איזה מניין להתפלל מנחה. כולנו יודעים כמה אנחנו מכוונים בתפילה הזאת, כמה יכול להיות לנו התערורות הלב בתפילה הזאת. מדוע? מכיוון כל כך היינו טרודים ולחוצים ועמוסים, וכל אחד מה שעבר עליו במשך היום, כמה כבר אפשר לכוון בתפילה הזאת? כמה אדם כבר יכול לכוון בתפילה הזאת? אומר אור החיים הקדוש, העמידה של האדם היהודי בתפילת מנחה הזאת, עם כל הבלבולים וכל מה שעובר עליו, ואולי שלוש פעמים בתוך התפילה הוא זוכר בכלל שהוא בתוך תפילה, אומר, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. מדוע?
מדוע זה כל כך חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, וזה נחשק אצלו התפילה הזאת. זה אומר אור החיים הקדוש, מכיוון שהאדם היהודי, הקדוש ברוך הוא יודע ממה הוא בא. הקדוש ברוך הוא בעצמו העביר אותו את כל היום הזה, את כל התלאות האלה ואת כל הלחצים והעומסים וכל השיגון מה שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו. הקדוש ברוך הוא יודע את זה, והוא רואה שאכפת לאדם היהודי רבע שעה לפני שקיעת החמה לרוץ לאיזה בית כנסת או לתפוס איזה מניין ולהידבר איתו. עצם הרצון הזה, עצם ההשתדלות, ההליכה, מכיוון שזה לא שאנחנו לא רוצים לכוון ולהרגיש את אור השם בתוך הלב שלנו בשעת התפילה. זה בא בגלל גודל הלחצים והעומס שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו. אומר אור החיים הקדוש, זה עצמו שהקדוש ברוך הוא רואה את הרצון של האדם היהודי ואת ההשתדלות שלו, ורק ללכת למניין לפעמים זה מסירות נפש גדולה, ולעמוד בתוך התפילה זה מסירות נפש גדולה. על כן זה מעלה את עבודת האדם היהודי למעלה מכל המדרגות, כל העולמות, ונחשק ואהוב ורצוי אצל הבורא למעלה מן הכל. זה מה שהקדוש ברוך הוא גילה לנשמות ישראל בשעה שהם פחו מהגוף. הוא אמר להם, אתם יכולים להיות מלאכים, אתם יכולים להיות בגן עדן, אתם יכולים להרגיש אין סוף תענוגים, אבל אתם לא יכולים לפעול למעלה מה שאתם יכולים לפעול למטה. על כל פנים נלמד מזה שכמו שאמרנו קודם, אנחנו בעולם של הסתרה והעלמה, אנחנו כל מה צריכים להתבונן בזה, שיחות חברים, להתחזק בנקודה הזאת, להעריך ולהבין שתנועה אחת שלנו יכולה להפוך עולמות. מה שלא מלאכים ולא צדיקים בגן עדן יכולים לעשות, מה שאדם, פעולה של האדם היהודי. וכל זה למה? בגלל הקשיים.